תפוח בדבש. נכון, שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה ומתוקה. איזה נחמד. איזה נחמד. בוא, כנס. עדיף שלא, אני טפטף לך על כל הסלון, חבל. אני כולי דבש. אפשר להציע לך ביס? לא, תודה, איזה חמוד. עכשיו אכלתי, תודה. איזה קטע. איזה קטע. הפתעתי אותך, אה? לגמרי הפתעת. לא ציפית לתפוח בדבש. ציפיתי לטעום בחג, אבל לא שתגיע עצמאית. התאפשר לי, אז באתי. ולמה התאפשר? למה? אנימציה, חביבי. באנימציה הכל יכול לקרות. כן, בוודאי. איפה עוד יבוא אליך באמצע היום תפוח בדבש, יצלצל בפעמון ויאחל שנה טובה? רק באנימציה. תכלס. אתה אוהב אנימציה? כן, בטח, סרטים מצוירים. וולט דיסני, מיקי מאוס, כאלה. אז תשמח להכיר את ניר וגלי. סליחה? ניר וגלי, סטודיו קטן לאנימציה. אוי, הם עושים דברים נהדרים. תוכן מקורי ומצחיק, פרסומות, סרטי תדמית ומוצר, סדרות טלוויזיה, והכל בטוב טעם ועם המון הומור. מה, אתה פרסומת? למה פרסומת, נשמה? ממליץ לך. אתה ממליץ לי? מכל הלב. אתה יודע מה אני שונא? מה אתה שונא? אני יודע מה אתה אוהב. אתה אוהב אנימציה. אני שונא חבר'ה כמוך. באים, אומרים שנה טובה ומאחורה דוחפים לך תוכן שיווקי. למה תוכן שיווקי? נשמה יפה, זו המלצה. זה המלצה, אז אני לא מעוניין. שנייה. תזיז את הרגל שלך בבקשה. בוא קח כרטיס ביקור של ניר וגלי. אני לא מעוניין. צודק, לא חובה כרטיס ביקור. לך לפייסבוק, תרשום ניר וגלי. תגיד לי, אתה מבין מה מדברים איתך? במה אדוני עוסק? תרצה אולי לפרסם את עצמך? תקשיב לי טוב, או שאתה עף מכאן עכשיו. תרשה לי רק משפט אחרון? לא, שום משפט. משפט אחד. לא, או שאתה עף מכאן עכשיו, או שאני עושה איתך עוגה, אני לא צוחק איתך. אז תן לי שתי מילים ואני זז. לא. שתי מילים ואני זז. זריז. ניר וגלי. בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות. הוא לא בעניין. ילדים בחופשה ישחקו תופסת בין הבית לבין השדות.